או זה אמריקה. אז המצאתי פה איזשהו תרגיל מאוד חשוב. נתתי טרפז שחוסם מעגל. נתתי את הבסיסים 8 ו-18. אף אחד לא אמר לי שהוא שני שקיים. סימנתי את נקודות ההשקה, אבל יש פה נתון מאוד מעניין, ש-EF, מה הוא? מקביל הבסיסי. זה הפלא הנתונים. אני רוצה להוכיח שהטרפז הזה הוא שווה שוקיים. אני רוצה למצוא למה השוקיים שוות. אני רוצה למצוא את רדיוס המעגל החסום בו. דיינו, כמה האורך הזה? אתן לכם כמה רגעים לחשוב, אך לא נספיק לעשות את זה עכשיו. אני אתן לך לחשוב ולעשות, אבל אני כבר אשמח להתחיל לשמוע אסוציאציה. קודם כל אתה אומר להעביר רדיוס. אז זה הבנתי. להעביר עוד אחד אתה אומר? ועוד אחד? ועוד אחד. זה 90, זה 90. שים לב שאתה לא יודע עדיין שהקו הזה זה קו ישר, אחד. תוכיח עוד דבר. אמרת לי להעביר רדיוסים, עשיתי את זה. רק שנייה. אנחנו כאן תלוי לעשות את מה שנאמר פה ולהקפיד על הסדר. חיברתי וחיברתי וחיברתי, כשחיברתי יצרתי בהחלט מקטעים, אבל אני לא יודע שהם קווים ישרים. אבל במקרה הזה להוכיח שזה קו ישר זה חצי שנייה, ודיברנו על זה היום. מה מעבירים פה? קו מקביל, תופרים את ה-90 מעלות מלמעלה, תופרים את ה-90 מעלות מלמטה, סבבה. זה מאוד פשוט. אוקיי, הלאה, מה עוד? כן. מה לעשות? אני לא הבנתי אותך. לא, תסביר לי. מה אתה רוצה לעשות? אתה אומר זה 8 ועוד 18? G חוצה את A, B? G? ידידי, זה מה שיש לך. תראה עוד פעם, זה מאוד חשוב שתבינו. זה מה שיש לך. אתה שואל אותי אם G חוצה את A, B? אני שואל אותך, G חוצה את A, B? בוא נקרא. אני שואל אותך, G חוצה את A, B? בוא נקרא. אז אם G, אם יש לך רעיון כזה ש-G חוצה את A, B, מה אתה צריך? עכשיו אותי. אני לא יודע. אוקיי, אבל אם אתה חושב שכן, תוכיח. אל תגיד G חוצה את A-B. אתה תגיד עכשיו בבחינה G חוצה את A-B, יחזירו לך את הבחינה. הפקטור לא יעזור לנו, חבל. רוצים שהפקטור יעזור לנו. בשביל שהפקטור יעזור לנו, כל אחד בכיתה הזאת צריך להוציא מעל 70. זה היום המאה החדש. ה-70 זה המאה. דברים מעניינים בטח. פקטור 30%, אולי השנה היא 40%, אולי נדע. וגדל. אז עשו להגיד פקטור. קיול. א' תבנה, למה לא? EF שווה 13. חשבת שזה קטע אמצעי, אבל זה לא. אני ידעתי שמישהו יגיד לי את זה. אני כבר מכיר את זה. אנשים ימצאו לך פה לטוב, הם יגידו לך שזה אמצע... מלא דברים. אני הבנתי. זה בדיוק הדיון ההתחלתי, בשביל שתבינו שיש פה הרבה מאוד עבודה, נטולת פנטזיות, אמיתית, עם עמוד שדרה בגב, עם עובדות, עם מציאות, בלי להמציא. זהו, נצא לכם להפסקה.